זוהר, פרשת בשורך, ליום חמישי. רבי חזקיה פתר ואמר, כתוב בתהילים, שימוע השם צדק וגומר. כמה חביבה כנסת ישראל, כמה קודש רביחו, כמה אהובה כנסת ישראל, שהיא מידת המלכות, לפי הקדוש ברוך הוא, שאין עיכוב הייחוד העליון מצדו. ושבכל זימנה לכנסת ישראל, עתת לקמה לקודש רביחו, קודש רביחו, הזדמן לקבלה. שבכל עת שכנסת ישראל באה לפני הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא מוכן לנגדה. כי ההתעוררות לייחוד העליון תלוי במעשים טובים של בני ישראל, ועל ידי זה נותנים כוח לכנסת ישראל לבוא לפני הקדוש ברוך הוא. וזה הייחוד, זה על יד התפילות והמזוות וכולי. ועד עוד יכתיב, שמעת השם צדק, צדק, זה היינו כנסת ישראל, הקשיבה רינתי, האזינה תפילתי. אמר דוד, אנא התקטרנה בכנסת ישראל, כמה דהי, השתכחת לקמח, אנא נמי השתכחנה. אני התקשרתי בכנסת ישראל, זה המלכות, על ידי זה, כמו שהיא נמצאת לפניך, גם אני נמצא. בגין כך, שמע השם צדק בקדמיתה, ולבטר הקשיבה רינתי, משום כך, תשמע השם תפילה כנסת ישראל, אני אקחת צדק בתחילה, אחר כך, תקשיב רינתי. האזינה תפילתי ולא סיפתי מרמה. מה ולא סיפתי מרמה? אלא חיתננן, כל מילה ומילה, דצלותה יפיק ברנש בפומה, סלקת, לאלה או בקר תקרין. רק כן למדנו, כל מילה ומילה של תפילה, שמוציא אדם מפיו, עולה למעלה, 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 ובוקר תקרין. ועלת לאתר, דעלת ותמן, התבחנה תא היא מילה, איהי מילה דקשרה אילה. ונכנסת למקום שנכנסת, ושם נבחנת. זה מילה טובה או למילה טובה, זה מילה קשרה או למילה קשרה. היא שלמה בלא פגם, או יש לה פגם. יהי מילה דקשרה, העלין לה כמה מלכה קדישה למעבה דעותה. והיא מילה קשרה, מכניסים אותה לפני המלך הקדוש ברוך הוא. ואם לאו, סתין לה לבח ותתר בה, הימילה הוא אחרה, ואם אינו קשר, מתחים אותה לחוש, ומתעתר באותה המילה רוח אחר, תמה. כן, זה בדיוק הפוך. ותחזה, כתיב בי ביוסף, אינו בכבל רגלו, וגומר, עד מתי אינו בכבל רגלו, עד את בו דברו, אמרת השם, שפתהו. ועדת בו דברו דמן, כן, דברו של מי? משיב אלה, עדת בו דברו די יוסף, כן, היא דיבורה תפילה של יוסף. והתבחינה היא מילה, ונבחנה אותה המילה, ונמצא כשרה. עדה הוא יכתיב, אמרת השם, שרפת הוא. כדן אז, שלח מלך, יתלה הוא מושל עמים, ויפתחהו. זאת אומרת, כל מילה, כל מילה שיוצאת מפי של אדם, כן? והוא מתפלל, או עושה מצוות, או גם שהוא רק מדבר, אוקיי? זה דבר טוב, זה דבר נכון וקשר, זה עולה למעלה. ועושה מה שצריך לעשות, כמו למה מתפללים, לעשות דברים למעלה, שהשפר יורד. אבל אם זה בא משהו נגטיבי, מלפנים, אלא מילה יוצאת ויש לה את הרוח הזה, לא, רוח התומעה הזה, וזה לא עולה למעלה, זה יועד למטה ומתחתר עם הסדחה אחר, שהשם ישמור אותנו, שם העולם אמן.